אני רוצה לומר שאנחנו במחנה הציוני מחויבים עמוק עמוק לכך שיהיה כאן פלורליזם מלא של תפיסות עולם בכל הנוגע ליהדות. אנחנו רואים בכך דגל מרכזי. אני מאמין בהעצמה של איש באמונתו יחיה, של קבוצות אמונות ודעות, שכן 70 פנים לתורה. זה לא סוד שאני מדבר עם כל הקבוצות, וזה לא סוד שאני מאמין שכולן יכולות לדור בכפיפה אחת, ושחלק מהשיח צריך להיות שיח שהוא שיח מגשר. אבל הדבר המדהים שפורץ מכאן הוא משהו זך וטהור, משהו אמיתי, משהו שמאפשר לכל אדם להזדהות איתו, ואני מחויב להעצמה אמיתית של תפיסת העולם שבוקעת כאן מהישיבה החילונית הזו, ומכל מי שמפיץ את החדשנות הזאת, את השיח הזה, בכל רובדיה של החברה הישראלית.